נושא החיסכון הפנסיוני הוא אחד הנושאים החשובים בחיינו. כולנו ראינו את זה בשנת 2007, כאשר הסכם בין הסתדרות העובדים לבין הסתדרות המעסיקים נתן לנו את פנסיית החובה. מה זו בעצם פנסיית החובה ומה משמעותה? ראשית, חשוב לנו לדעת שמשמעותה הראשונה היא שכל עובד במשק מתוקף עבודתו כשכיר זכאי להפרשות לפנסיה. בעצם למי זה מיועד ומתי אנחנו בעצם נהנים מההפרשות אלו. אז כפי שאמרתי, ההפרשות האלה ונושא פנסיית החובה מיועד לכל העובדים במשק. הן אם אינך עובד במשרה חלקית, הן אם אינך עובד בכמה משרות, הן אם גם אתה עובד רק בכמה שעות בשבוע. עדיין כל מעסיק מחויב להפריש לך לקרן הפנסיה למען החיסכון הפנסיוני שלך. ממתי בעצם הוא צריך להפריש לנו? אז גם פה המחוקק בעצם נתן ביטוי לשני סוגי עובדים. עובד הראשון, עובד שהגיע כבר עם הסדר פנסיוני קיים, וגם פה ההפרשות מתחילות 3 חודשים לאחר עבודתו, וחשוב להדגיש שההפרשות הן רטרואקטיביות. כלומר, לאחר 3 חודשים המעסיק והעובד יפרישו על מלוא 3 החודשים וכמובן יפרישו קדימה. עובד שמגיע ללא שום הסדר פנסיוני קודם, לאחר חצי שנה אמור המעסיק להפריש עבורו קדימה. אין פה הפרשה רטרואקטיבית, בעצם אנחנו מפרישים קדימה, ומשמעות היא שכל עובד לאחר חצי שנה מכוסה באופן מלא לקרן פנסיה. אז אנחנו שואלים את עצמנו כמה אנחנו בעצם מפרישים, מה פנסיית החובה, מה הזכויות שלנו על פי פנסיית החובה. אז הפנסיה ההפרשות הן בעצם מדורגות. כל שנה ההפרשות של העובד והמעביד עולות. השנה, שנת 2011, ההפרשה עומדת על 10%, הן של העובד והן של המעסיק יחדיו. עובד שבעבר המעסיק הפריש עבורו, אבל לא הפריש לפיצויים, מחויב עכשיו על פי פנסיית החובה להפריש גם לפיצויים. עד שנת 2013 יעמדו ההפרשות של המעסיק ושל העובד על סך של 15%, כאשר כנראה יעלו את ההפרשות ל-17.5% בשנת 2014. מה בעצם היתרונות של הפקדה לקרן פנסיה על פי פנסיית חובה? בהפרשות לקרן פנסיה, חוץ מהחיסכון שאנחנו חוסכים לגיל פנסיה, אנו נהנים מהיום הראשון בכיסויים לאובדן כושר עבודה ושאירים. לעובדים בחלקיות משרה ועובדים העובדים במקצועות מסוכנים, יש חשיבות מאוד מכרעת לנושא הכיסוי לאובדן כושר עבודה, וחס וחלילה במקרה מוות נהיה מוגנים האלמנה והילדים בפנסיה חודשית שתוכל לחסות על אובדן ההכנסה הצפוי. לסיכום, פנסיית החובה כמשמעה היא פנסיית חובה. עליכם העובדים בהגיירכם למעסיק חדש, בין אם קיים בעבורכם הסכם קודם או בין אם אין עבורכם הסכם קודם, לדרוש מהמעסיק להפריש את האחוזים המגיעים לכם על פי פנסיית החובה. חשוב כמובן עדיין לבדוק את המסלולים ועדיין לבדוק כיצד ניתן למקסם את הפנסיה שלכם. נושא נוסף אחרון שחשוב הוא לאלו ביניכם המעסיקים, עוזרות בית או עובדים סוציאליים ואמורים להפריש עבורם כפנסיית חובה. חשוב לבדוק האם ניתן גם להפריש דרך האינטרנט במקום לגשת לבנק או לדואר, שיכולת להפריש דרך מערכת אינטרנטית ופשוטה.